שלום, היום נראה איך פועל כפתור I'm feeling lucky. בעצם כפתור התיקון הבסיסי של פיקאסה שמתקן חלק מהדברים בצורה נאותה מאוד. בגדול העולם הפשוט, נאמר שיש לנו כאן תמונה שגם כשהיא קטנה אני רואה שיש כאן איתה בעיה, היא כהה מדי, כאשר אני אלחץ עליה. אז אני אראה כאן את ההופעה, וזה צולם בתנאי תאורה כהים וכמובן לא נאותים. אני רואה שהתמונה היא באמת כהה. פיקאסה 3 נותן לי גם את ההיסטוגרמה של התמונה, ואני יכול לראות מההיסטוגרמה עצמה שבאמת רוב ההיסטוגרמה מדברת על צבעים כהים, ונגיד סוג של בינוניים, אפורים, אבל כל הצבעים הבהירים שצריכים להיות כאן פשוט לא נראים. זאת אומרת, גם במראה התמונה הזאת נראית כהה מדי, וגם ההיסטוגרמה של התמונה מאשרת לי את הדברים האלה. עכשיו, גם בלי להבין שום דבר על ההיסטוגרמה או כל דבר אחר, יש לי כפתור בפיקאסה שנקרא I'm feeling lucky, אני מרגיש בר מזל, ובואו נראה מה קורה שאני לוחץ עליו. בום! התמונה חוזרת לחיים. בעצם פיקאסה, מה שהיא עושה כאן, היא עוברת על כל התמונה, על הגוונים שלה ועל הצבעים שלה, ובוחרת מה שהיא חושבת שצריך להיות נכון. ובחלק לא קטן מהמקרים זה פשוט מתקן את החשיפה, מתקן את השגיאות שעשינו בצילום, לפחות מבחינת החשיפה, ומחזיר את התמונה לחיים. מה שבעצם קורה מבחינת ההיסטוגרמה, אם לפני זה ראינו שיש לנו רק צבעים כהים ובינוניים, בעצם מה שה-I'm feeling lucky עושה, הוא לוקח את ההיסטוגרמה, בעצם את הגרף הזה, ומותח אותו, כך שהצבע הכי בהיר כאן, שהוא מין סוג של צבע בינוני או אפור כלשהו, יהפוך להיות צבע לבן, וכמובן כל הצבעים האחרים יסתדרו בהתאם. ושוב אני לוחץ על הכפתור, וזה קורה. אם אני לא מרוצה מהתוצאה, אני יכול ללחוץ על undo, I'm feeling lucky, זאת אומרת, תחזור בחזרה לסיפור הנכון. והדבר חוזר לקדמותו. אז כפתור שמשתמשים בו לא מעט, הוא לא פועל בכל המקרים, יש גם מקרים שהוא נותן תוצאה שגויה, אבל בהרבה מקרים, לפחות שמתחילים, אם שגיתם בחשיפה או שלא היו לכם תנאים טובים, הרבה מדי אור או מעט מדי אור, הכפתור הזה יכול להרסות לכם פלאים ולתקן לכם דברים. אז בהצלחה בשימוש בו ורק תעשו דברים טובים.